שלוש. טוב, האמת שאנחנו נמצאים גם, החלטתי בדיוק על הברכה שאנחנו מזכירים על השפיטה, שבת השופטים, אנחנו מזכירים פעמיים את העניין של המלכות, מלך. אנחנו יודעים שהמלכות היא מכאן, עד תציע המלכות ותיעש, הגמרא אומרת, לא דבר שהוא חוצץ המלכות, ומה הניעו? בית המקדש. מה שחוצץ מלכותו של מי שחושב שהוא בעצם הראש, שרק בעצם חש בראשו, ככה שהוא מרגיש את עצמו, מולך על העולם ואומר לנו מה לעשות משם, ואני לא ככה רומז לשתי המנהיגים הגדולים, כשאני חושב שאנחנו צריכים לדעת שכל מלכות ישראל קשורה בהשבת השופטים, השיבה שופטייך כבראשונה. וחשבתי על העניין של המשפט בצורה פשוטה, אנחנו יודעים שהמשפט לאלוהים הוא, שבעצם שברגע שאנחנו מקרבים את הכל אליו, ויודעים שהכל מכאן, מכאן ההוראה, הר המוריה, שההוראה יוצאת לעולם מהמקום הזה, ובעצם יש איזה תפש ככה לב ליבם, התפישה הזאת צריך לפשוט אותה. כשפושטים את התפישה, תפש ככה לב ליבם, אדם נעשה פשוט ואז הוא יכול להיות שופט. אבל להיות מלך במשפט יעמיד ארץ, להעמיד בעצם את כל המציאות כולה, ולכן בעצם על המלכות והשפיטה קשורים אחד לשני. ברגע שאנחנו מחזירים את השפיטה לאט לאט, כמשפט הראשון, בעצם להחזיר השיבה שופטייך כבראשונה ויוצאייך כבתחילה, אחרי נקרא לך עיר הצדק, עירייה נאמנה, ציון במשפט תיבדי השבה בצדקה, אנחנו יודעים שהיא מחזירה בעצם את המלכות ואת הנהגת עם ישראל, הנהגת השם בעולם, ומי בא זה יום קטנות? מה שראינו אתמול בלילה, שזה רק התחלה של תהליך, שהוא בעצם להחזיר אותנו כמו שמרגישים אלה, שכבר נראה להם שהכל כביכול איזו הכרזת מלחמה נגדם, כי בעצם יש בזה משהו מהרצון שלנו להשיב לו את השני שופטים האלה, או השלושת האלה, מפה או משם, אם זה מהקואליציה או מהזווית, אנחנו רוצים בעצם, מביעים בכך את התחלתנו בשלבים הראשונים, כמו שאנחנו עושים כאן, הקמיצה הזאת, קמצים קמצים, אבל זה בעצם הולך ומתרבה, ואנחנו רואים את זה בעינינו, גם היכולת שלנו להתבטא כאן, ובעצם אנחנו יודעים שכל הכוח של המלך ש... מלך מלך והשכיל, כל הכוח, ויצא חוטר מגזע, נצר משרשה, נחל הרוח, והריחו בירד, לא למרן, ישפוט, לא משמע, שפט בצדק, עם הקניין של השפיטה ומלכות השם, מלכות בית דוד, קשורה, עיקה ארץ ושבת פיו. אז זה שאנחנו מחזירים לעצמנו קצת את הפה כאן, ומתפללים קצת יותר ככה בארטיקולציה, בפתיחת הפה, זה בעצם הרחב פיך שקדוש ברוך הוא נותן לנו. השם שפתיי תפתח, הוא פותח לנו את השפתיים, הוא מאפשר לנו זאת, וכך גם הנהגת העולם הזה, שבעצם תהיה על ידי מלכות בית דוד בקרוב, תחזור מהמקום הזה, בזמן המיוחד הזה, שאנחנו רואים לאט לאט, אבל זה קורה. השפיטה חוזרת, השיטות הפשוט שהוא השופט, ואם לא חס וחלילה, נכון על עצים שפטים, אם אתה לא יודע להיות פשוט, אתה שכון נותן לך קצת מכות, זה ניתוח לב קצת כואב, אבל זה ההתחלה של החזרת מלכות ודוד. המלכות והשפיטה הולכים ביחד. שנזכה בעד השם, שיבה שופטייך כבראשונה, אמן כן יהי רצון. כן תהיו.